היי לכולם, זה הסרטון השני שלי בערוץ. אז היום הנושא הוא איזה ציוד קניתי לבית ספר. אז יש לי גם אח ואחות, אז לא הכל שלי. אז בואו נתחיל. כל הדברים שקניתי היו מתרבותון כבד. רק הדבר הזה, לא לי שזה הפוך. רגע. תרבותון. אוקיי. אני עולה לכיתה ד', אז כן. הדבר הראשון שקניתי זה כמובן מחברות. אז קניתי מחברת משובצת, 5 מחברות משובצות, דף A5, אם אני לא טועה, עם כריכת קרטון, שזה הכי טוב. יש פה צהוב, אדום, ירוק, תכלת וכחול. הדבר הבא שקניתי זה 5 מחברות 40 דף של שורה אחת, מסתירה פה טלפון, של שורה אחת, של אמוג'י, חמוד. וגם פה יש 5 מחברות, זה טוב בגומי. יש לי פה מחברת יחידה אחת של אנגלית, 40 דף A5 כריכת קרטון, של קמפוס, שכחתי להזכיר, מחברות של אמוג'י, המחברות של קמפוס, רוב המחברות. אוקיי, אז הדבר הבא זה, המחברת הבאה זה של לילי דה שיפ, לילי הכבשה, שזה מחברות, מחברות שורה אחת. מחברות שורה. הדבר הבא שאימא שלי קנתה לכולנו, זה כאילו לשלושתנו, לאחות שלי ולאחים כאן, זה עטיפות של קמפוס. כל הזמן עטיפות של קמפוס. 10 עטיפות התאמה לחוברת גדולה, אלה לחוברות גדולות. הדבר הבא שקניתי, אז זה קלמה. כן. קלסר של פול פרנק, שכתוב פה, אם אני לא טועה, love. כן. וזה ממש חמוד, פול פרנק ממש חמוד. אז זהו עם השקית הראשונה. אוקיי, זהו עם השקית הראשונה. עכשיו נעבור לשקית השנייה. זה יקמת. טוב, לא נורא. הדבר הראשון מהשקית השנייה זה מערכת שעות מקרטון של פול פרנק. שעוד לא כתבתי בה כלום, כי אין לי שמץ מה יהיה לי שנה הבאה. הדבר הבא שקניתי, גם של פול פרנק, כמו הקלסר שלי. זה מחברת ספירלה גדולה, 10 שורות, 10 שורות, וזהו. הדבר הבא, וזה הולך להיות ממש ארוך, אוקיי, זה דפי פוליו, 10 דפות A4, 40 דף לבן של קמפוס. זה כבד. אז אוקיי, זהו גם מהשקית השנייה. מהשקית השלישית. אוקיי, מהשקית השלישית
יש לי פה, יש לי, רגע, נשים את זה על כיסא שלי. יש פה 6 מחקים של קמפוס. יש פה סגול, ורוד, כתום, צהוב, ירוק, כחול. ואני ממש אהבתי, ואפילו עשיתי חלוקה עם אח שלי. מי שלוקח 3, לוקח 3. כן. אז קניתי גם קלמר כזה לטושים או לצבעים, לא יודעת. כן, ויש עוד אחד וסגול גם לאחותי הקטנה, אני רוצה את כן. אז הדבר הבא זה אוקיי, זה קניתי עפרונות, אבל 2 סוגים קניתי את הסטאטלר האלה, קניתי 3 מהם, כי המוכר אמר שכל החנות ממש רצים עליה, שזה 12 עפרונות בקופסה. ולעומת זאת קניתי חבילה אחת של 12 עפרונות של פלפוט, לא איך שלא קוראים לזה, פלפוט, של שכחתי, אני כל הזמן שוכחת את השם של הקוף הזה. כן, פול פרנק. קניתי, אני לא חושבת שזה קשור עכשיו, אבל לא חשוב. קניתי חבילת טושים של גיוטו, שכחתי איך אומרים את זה, גיוטו אולי? לא. של 24 טושים, ואלה כל הצבעים. אלה. אז כן, קניתי גם, יותר נכון אמא קנתה לי, ואני לא ממש שמתי לב שזה, טוב לא חשוב, מקסימום נגיע לזה. אז קניתי גם מחדד סגול כזה, ממש יפה. וקניתי, רגע, אוקיי. אז קניתי גם חבילה של מרקרים קטנים שיכולים להיכנס לי לקלמר, כי יש לי ג'אנק בקלמר. או לפחות עד עכשיו. ושכחתי להזכיר, את הקלמר שלי קניתי באיטליה, אז אין לי מושג, אז עכשיו הוא בחדר שלי, אני אתן בחדר משחק. אז קניתי גם אני לא מוצאת את זה. והנה עוד חבילה של עפרונות. טוב, לא חשוב, אז נראה לי שסיימנו את התקליט אותו. נעיף אותה מזה ודאי. טוב, התקליט הבא. יש פה אוקיי, אז הנה. אמא שלי קנתה לי כזה, כי היא אומרת שהמקבלת צריכה להיות מסודרת, שזה עטים כאלה. ממש יפים. שאני בחרתי, באמת. קניתי 3 חבילות של החוטפים, כי שנה שעברה באמצע השנה נגמרו לי כל החוטפים, והייתי צריכה לקחת בריסטול, לחורר אותו ולשים אותו בתוך חוצץ, וזה ממש עצבן אותי. אוקיי, אז קניתי שנייה. אוקיי. קניתי אוקיי. פה אין. קניתי חבילת מדבקות
גם של פול פרנק כמובן, וזה עם 3 יחידות. 3 יחידות של דפים, ובכל דף 2. קיצר יש 30 מדבקות, כי בכל דף יש 10 מדבקות. הדבר הבא שקניתי זה חבילה של 5 דבקי קמפוס, דבק סטיק. הדבר הבא שקניתי, הדבר הבא שקניתי זה תיקייה דפים של אמוג'י. כן. אוקיי. הדבר הבא שקניתי, וואו, כמה דברים. זה היומן שלי, שזה של פול פרנק, יומן יומי תשע"ו 2015 עד 2016. זאת אומרת שמשנה שעברה כנראה עדיין היה אותו בחנות והיה אפשר לכתוב בו ואני ממש רוצה לכתוב בו כבר, אז יכול להיות שאפילו היום נכתוב. אוקיי, אז הדבר הבא שקניתי, אוקיי, אז בואו נעבור לדברים שיש לי בקלמר. אוקיי, אז יש לי בקלמר, כמו שאמרתי, את המחדד וזה וכל אלה. אז יש לי, ניסיתי להתאפק ולא הצלחתי. יש לי פה חבילה של זוג עיפרון מכני 0.5, כי אני פשוט לא יכולה לכתוב עם 0.7, הם כל הזמן מעצבנים אותי ונשברים לי, לא יודעת למה. שזה בא עם 2 עפרונות מכניים, חודים מכניים, איך שאתם קוראים לזה, 1 ורוד ו1 כתום עם חודים של פיילוט. הדבר הבא שקניתי זה לא כאן, אוקיי. הדבר הבא שקניתי, נראה לי זהו. אז אני לא מוצאת את זה עכשיו, אבל גם קניתי חבילת